רמי שם מהנהן לו, שלומי מחייך ואז לוחץ. חברות בהיסטריה, ממחר גם היוטיוב יתפוצץ. התחיל לשיר פזמון אביב גם מתרשם, גם שרית עוד תסתובב היא מתעוררת עם סלסול, שרית מעתיקה מרמית להשתן. אבא שלי קצת מתלהב, עושה לי כאן פתיחות מהממת, רמית זה מההלם ותפסיק לעשות חיוך מוזר. איך היא מזכירה לי את ריטה, איך רמי מזכיר לי ריטה. אל תבכי המושפעת, תרגי כבר תפרו לי את הדמעה. הקצב שלך כפרה, את כמו דשא ואני ממטרה. ורמי שוב מגזים ושלומי קצת זומם, קלטה אותי. זה פרצוף ממש מפחיד, והנה רמי שוב נסחר. הרים עכשיו את היד, הרים את המיקרופון, ועכשיו הם יחפרו, אביב יאמר שוב גואטה. נכון, ושיש לי קול של צפרדע. וגואטה.